dancing. Shalot, והם צריכים להגיד את האמת
לפי התוך פסות שלהם. ולפי העונות, התשובות, הוא יכול לבחור האישה של החלומות שלו. אחד, שתיים, שלוש. מספר אחת, מספר שתיים, מספר שלוש. שאלות לפי המספרים. בסדר, אני אשאל. אותו חלק מהדות. השאלה הראשונה, אם היית חיה, איזה חיה היית רוצה להיות? שמעת את השאלה? איזה מספר? מספר אחד. אולי תתקרבו מהמזור קצת קרוב של... שמעת את השאלה? מספר שתיים? הו הו. מה? הו הו. מספר שלוש? שאלה שנייה לכולכם, אם היית נשארת לבד באי, איזה מין גבר היית רוצה? להיות מספר שלוש. What are the extras?
זה משהו. Till I get to the taffy. Alayla, alayla, tole, alayla, alayla,
נמצא בזרועותיה. בכל השאלות את התשובה. הלילה שוב אמנה בין שפתיה. עולם מלא עולם של אהבה. השמורת האחרונה בעקבותינו. ברוח מנשבת לקלות. עליי בלה תפרח אהבות. How'd it go with Nikki going to the Army?
good spot. Yeah. How you doing? From the mayor. Hey, put it down, put it down, put it down. Are you the latecomers? Okay. You know who I am. The teeth give it away. You need to hide there. We've arrived. You didn't change my face. Where's the number? Aviva, put in 23. Aviva, put in 23. Aviva's there. Siri. That's the man.